אני זוכר את הבתים, איך היו, את המסלולים הקטנים. רצינו לחזור, אז הרסו את הכפר. זה חלק ממני, זה משהו שאני גדלתי איתו. אני מכיר כמעט כל שביל פה, כל אבן. פה זה אחד מהמדרגות, שזה ברור שזה מדרגות. ואני אוהב את המקום הזה, ואני לא נפרד ממנו גם בעוד 100 שנה. הם נפגשים כבר 3 שנים, מדמיינים ומתכננים את השיבה לכפריהם שנמחקו. הם צעירות וצעירים פלסטינים, אזרחי המדינה. השיבה מזכות למימוש. אתם יכולים להסתכל פה, יש אפילו עדיין קירות שלמות שם, או סוג של בלוקים שלמים שנשארו. פה זה אחד מהמדרגות, שזה ברור שזה מדרגות. יש לכם פה גם את כל הברזל שנראה שנשאר מההריסות, זה גם פה כל ההריסות. עצי האורן שנטק הקל מכסים את הריסות בתי הכפר על רפסיה. המסגד שפתחיו אטומים הוא עדות לכך שפעם היה כאן כפר שוקק חיים. אל רפסיה הוא הכפר האחרון שנכבש במהלך מבצע בין עמי, שנערך במטרה לתפוס את כפרי החוף בין אקו לגבול לבנון. ולמה תאדמו ללקריה, טלע אל מרחום דאוד זיני על דהר אל-ג'אמע, ולווח בלעלם אל-אבייד עלמת סלאם. لكن بيظهر انه الاحتلال ما كان بده سلام كان بده في القريه وبده نهله فاطلق النار على داوود الزين اللي كان على ظهر الجامع وقتله بماي 48 اشتلت ההגנה على بيت بكצה הכפר وممنه هفجيز את הבתים التشבים ولصوا لنوس على نفشام ام الصبح فيئتني من النوم فاتت جوا صرت صرة من القماش بعرف شو حطت في داخلها حطتها على راسها وضلينا ماشيين للشرق طريق الوعر معاذ الجروش كمهيم العكورين وتصاعهم لخزور لخفرام اني اوهب لخزور اللي كان اني زخير اتهبتيم اخ هيو بكفار اتهمسلوليم هكتنيم كخ بتوخ بين بين هبتيم אני זוכר את כל הדברים האלה, ויש לגעגוע ככה נפשי לחזור. במסגרת פרויקט עודנה, שבנו בעברית, שמטרתו להגביר את מודעות הדור הצעיר לנקבה, וליצור מודלים אפשריים של שיבה, יצרו צאצאי העקורים סרטון הדמיה המציג מודל עכשווי של הכפר. זה שחזור מודרני בעצם, אנחנו בנינו את הכפר בסרטון הקטן, עם אותם רחובות ואותם כבישים קטנים. אבל הבתים לא אותם בתים, הבניין הוא מודרני, אבל העיר הוא עצמה אותה העיר. כמובן שאנחנו במקום שאנחנו צריכים טיפה דברים יותר מתקדמים, כמו קופת חולים, כמו בואי נגיד, לא יודע, נקרא לזה קניון קטן אפילו. הצעירים הפלסטינים שהם עקורים פנימיים ברובם, שמשתתפים בפרויקט הזה, תופסים את עודנה כהזדמנות כדי ליצור את הפנטזיה שלהם על דבר שהוא יותר מוחשי. באמצעות סרט, באמצעות פסל, באמצעות ציור, באמצעות שיר. זו השנה השנייה שבלדנה, העמותה למען נוער וצעירים ערביים, מארחת את אירוע הסיום של פרויקט העודנה. חברי העמותה מלמדים את הנוער על המורשת הפלסטינית, זו הנהדרת מתוכנית הלימודים של משרד החינוך הישראלי. אני למדתי מכיתה א' עד י' ב' על ההיסטוריה הישראלית. שזה לא מתאר ולא מספר לי מה קרה לסבא ולסבתא שלי. אז פה יש מקום שאני יכולה ללכת ולשמוע על הסיפורים האלה, או על הנקבה, ולדעת מה זה נקבה. ההתעלמות מההיסטוריה הפלסטינית על ידי מערכת החינוך פוגעת לדברי הצעירים בסיכוי לחיים משותפים של יהודים ופלסטינים תוך ביסוסם על שוויון וכבוד הדדי. הם מרגישים שייכות לעם הפלסטיני ולאדמות משפחתם שהופקעו. ככל שהמדינה יותר מוחקת זהות של פלסטינים, יותר מוחקת את ההיסטוריה שלהם, ויותר מוחקת את המרחב, כך יותר ויותר פלסטינים וצעירים פלסטינים
מרגישים יותר שייכות למקום. פרויקט האודנה מאתגר את צאצאי העקורים החיים בישראל ומדרבן אותם לעסוק במשמעות השיבה בפועל לאדמתם. איך הפרויקט תרם לך באופן אישי? אם במקום מסוים היינו, בואי נגיד, נשים על בין גרשיים עייפים מכל המצב, אז הפרויקט של עודנה שהוא הגיע ונתן לנו תמונה אחרת ונתן לי את הכפר אחרי השיפוץ המלא שלו ואחרי שהוא יבנה עוד פעם מחדש וראית את הסרט של ה-3D, אז הוא נותן לך כוח עוד פעם מההתחלה.